אתם יודעים, אנשים בורחים מאוד מאוד בורחים מקטע של קושי. איפה שקשה, איפה שלא מסתדר, האדם אוהב לברוח משם. אבל אדם צריך לדעת שדווקא איפה שקשה לך, זו הסיבה הכי הרבה לעבוד שם. כי זה סימן ששם אתה חולה. איפה שקשה, שריר שאתה מרגיש שהוא אין בו כוח, סימן שהשריר הזה רפוי, צריך לחזק אותו. לא. שאלו את רבנו הארי הקדוש, ילמדנו רבנו. כל אחד הרי בא בעולם הזה בגלגול, יש כאלה פעם אחת, פעמיים, יש כאלה חמישים, יש כאלה באים, באים, באים. ואף אחד לא יודע כשהוא בא בגלגול, מהו היה גלגול שעבר. הוא לא יודע גם על מה הוא בא לתקן. למשל, קחו דוגמה. רבנו הארי היה בא אצלו מרן בית יוסף ללמוד קבלה, הוא אומר לו, אל תבוא. אל תבוא, אתה לא צריך לבוא. כשהוא היה מגיע לשיעור שלו, הוא היה נרדם. אמר לו, הארי זה חבל שתבוא, אתה לא צריך להגיע. אתה את לימוד הקבלה תיקנת כבר בגלגול הקודם, שזה אתה תמיד נרדם, אז הוא הפסיק לבוא. יש דברים שאדם תיקן כבר. יש דברים שאדם לא תיקן ועליהם הוא חוזר. איך אני אדע מה באתי לתקן? שאלו ככה את רבנו הארי. ענה להם הרב, דעו לכם, דבר שאדם הכי קשה לו בדבר הזה, מרגיש קשיים בדבר הזה, על זה אתה חזרת בגלגול. קשה לך שם? תשקיע. זו העבודה שלך. איפה שקל לך, זה לא, בסדר. אז זה לא זה. איפה שקשה לך, שם העבודה נמצאת. שם מחכים ממך לעבודה. ואנחנו רבותיי בדרך כלל רוצים להיות דתי לדעתי. איפה נוח? אני אעשה. מה קשה? עזוב אותי, לא בשבילי. אתה ברחת מכל המטרה שאליה נשלחת. מכל מקושי שלך, שם העבודה שלך, בן אדם. תבין את זה.